שלום, סרטון זה מיועד להכיל את השיעור בנושא לולאת פור למתכנת בסביבת ארדואינו. לולאת פור בעצם זה כלי שמאפשר לנו לבצע את אותו דבר מספר פעמים במקום לכתוב קוד ארוך. ואנחנו תכף נראה איך הדבר הזה קורה בפועל. אז עד היום זה אוסף הפקודות שהכרנו, הכרנו את מבנה התוכנית שמורכב מסטאפ ולופ, הכרנו את התקשורת הסיריאלית עם המחשב, הגדרנו פינים בעזרת פין מוד, כתבנו וקראנו מפינים ועשינו השעיה. מה אנחנו רוצים בסופו של דבר לעשות היום? אנחנו רוצים לתכנן מערכת נורות שמכילה 4 נורות לד, ושהמערכת תדליק ותחבא כל נורה בתורה, מהראשונה ועד האחרונה, כמו שאנחנו רואים פה באנימציה. אוקיי? אנימציה זו אנחנו רואים הראשונה נדלקת, כבת, השנייה נדלקת, כבת, וכן הלאה בלולאה. יש לנו פה גם את רשימת המרכיבים שאנחנו צריכים. אם נסתכל בדיאגרמת הבלוקים, בתרשים הזרימה של התהליך, אנחנו נראה ככה, אנחנו מתחילים בהגדרות פינים, איזה פינים הלדים מחוברים אליהם לצורך הבקרה, ואז מדליקים את הפין הראשון, השעיה, מחבים את הפין הראשון. מדליקים את הפין השני, השעיה, מחבים את הפין השני, וכך ממשיכים עם השלישי והרביעי. תהליך קצת ארוך. ואם אנחנו נסתכל על הסכמה האלקטרונית, אנחנו רואים שאנחנו חיברנו את הלדים לפינים 8, 9, 10 ו-11, יש לנו 4 לדים, מחוברים עם 4 נגדים, אל הגרמות. ובפריצינג אנחנו רואים ש... הקווים הכחולים פה יוצאים מהפינים של הבקרה, הולכים אל הרגל הארוכה של הלד דרך נגד, וחוזרים דרך החוט הצהוב לפס שמחובר אל הגראונד. חיבור פשוט. והנה זה התוכנית, הקוד, שמממש את מה שאנחנו רוצים. אז יש לנו פה בסטאפ 4 שורות פין מוד, שמאתחיל כל אחד מהפינים בתור האוטפוט, ואחר כך בתוך הלופ יש לנו את ההדלקה של הנורה בפין 8, השעיה, חיבוי של הנורה בפין 8, הדלקה של נורה 9, השעיה, חיבוי וכן הלאה עד פין 11 וחוזר חלילה. אוקיי, יש פה משהו בתוכנית שאתם רואים שיש שורות שחוזרות על עצמם, וההבדל היחיד בין השורות זה מספר הפין שאותו הן מפעילות. אוקיי, אנחנו רואים את זה גם בסטאפ וגם בתוך הלופ. אז בואו נראה מה אפשר לעשות בינתיים. זה פה סתם דוגמאות של דברים שעושים באופן מחזורי בלולאה, זה לא רלוונטי לתכנות, סתם בשביל ההפוגה. אז לולאה. לולאה זה פונקציה בתכנות, שהיא בעצם מכילה אוסף של פקודות בתוכה, שמבוצעות באופן מחזורי. מבצעים את סט של פקודות, מסיימים, חוזרים חזרה להתחלה, מבצעים. זה כמו לופ. הפונקציה הראשית, אבל בתוך הפונקציה הראשית אני יכול לעשות לולאה קטנה שחוזרת על מספר פקודות באופן מחזורי, כאשר כמות המחזורים שהיא תחזור מוגדר על ידי תנאי או מספר או איזשהו תנאי לוגי שצריך להתקיים. אוקיי? הכתיבה הזו בצורת לולאה היא מאפשרת לנו לעשות קוד הרבה יותר יעיל, הרבה יותר קצר, קל לתחזוקה, ובואו נראה איך זה קורה. אז אם אנחנו נסתכל על הדוגמה שלנו פה, כן, אנחנו נראה יש לנו כאן שני אזורים לטיפול. יש לנו את האזור של הסטאפ, שבו יש לנו 4 שורות שהן זהות מלבד מספר הפין בסוגריים. ובתוך הלופ יש לנו 4 קבוצות של 3 שורות, שבתוך השלוש שורות האלה, שתי השורות Digital Write, Digital Write, משתנות רק לפי מספר הפין. אז בואו נראה איך אנחנו יכולים לעשות את זה קצת יותר יעיל. אז שלב ראשון אנחנו נטפל בפקודת הסטאפ. אנחנו רוצים לכתוב איזשהו קטע של קוד, שבעצם הפקודה פין מוד תיכתב פעם אחת, ובאיזושהי דרך כל פעם שהוא יבצע את זה בתוך הלולאה, הוא ישנה את המספר של הפין מ-8 עד 11. אז פקודת הפור, המבנה של פקודת הפור, כותבים את המילה פור באותיות קטנות, בין סוגריים עגולים יש לנו כאן 3 אזורים שמופרדים עם נקודה פסיק. כל הסימנים האלה והגודל של האותיות מאוד חשוב
כדי שהקומפילציה תעבור, אוקיי? תכף אנחנו נדבר על כל אחד משלושת הקטעים, ואוסף הפקודות של לולאת הפור מריצה באופן מחזורי, יהיה מוגדר בין סוגריים מסולסלים, וזה נקרא גוף הלולאה. אז החלק הראשון בפור, התחול משתנים. מה הכוונה התחול משתנים? הרי אנחנו אמרנו שאנחנו חוזרים על אוסף הפקודות מספר פעמים עד איזשהו תנאי מתקיים. זאת אומרת, אני צריך איזשהו מונה שיראה כל פעם ישנה את המונה, ואז כשהמונה יגיע לערך אני אגיד לו, אוקיי, עכשיו תעצור. אז בהתחול המשתנים, אני בפעם הראשונה שפקודת פור רצה, יהיה מוגדר פה השם של המונה, זה יכול להיות סתם אות פשוטה I, J, או שם של משתנה בעל משמעות, אוקיי? ניתן להגדיר את סוג המשתנה פה בתוך הסוגריים, או להגדיר את סוג המשתנה בחוץ ולהשתמש רק במשתנה, ומבצעים לו התחול. זאת אומרת, אומרים מאיזה ערך המונה שלנו יתחיל. בדוגמה שלנו, אנחנו מדברים על פין מוד שמשתנה מ-8 עד 11, אז ההתחול של המשתנה שמה יהיה 8, כי הלולאה תתחיל מערך 8. תנאי ביצוע, פה מוגדר התנאי מתי להפסיק. זאת אומרת, כל פעם שהלולאה מסיימת, היא חוזרת חזרה, אני מגדיל את המונה באיזשהו ערך מסוים. זה יכול להיות להגדיל באחד, או להקטין באחד, או לעשות איזשהו שינוי בערך שלו באופן שיטתי שאנחנו תכף נראה. אז כשאני מתחיל לבצע את הלולאה, אני מגיע בהתחלה עם הערך התחלתי, ואז אני בודק את תנאי הביצוע. מה תנאי הביצוע שלי פה? במקרה, בדוגמה שלנו, אנחנו רוצים להגיע עד לפין שמספרו 11. זאת אומרת, אני אגדיר לו כאן איזשהו תנאי שאומר, כל עוד מספר הפין קטן מ-12, תמשיך להריץ את הלולה. ברגע שאני אגיע למספר 12, אז הוא עוצר. אוקיי? והחלק השלישי זה באיזה אופן אני מגדיל או מקטין את המונה שלי. ברוב המקרים אני מגדיל או מקטין באחד, אבל ישנם מצבים שאני רוצה למשל להגדיל בשתיים, בשלוש, באיזה שיטה אחרת, במכפלות. אנחנו עוד מעט נראה איך כותבים את זה בדיוק, אבל המשמעות של זה, הוא אומר כך, ברגע שפה מוגדר השיטה שבה אני מגדיל או מקטין את המונה שלי, פקודת ההגדלה או הקטנה תקרה אחרי הפקודה האחרונה בתוך הלולאה. זאת אומרת, אחרי שהרצתי את כל הפקודות בתוך גוף הלולאה, שתכף אנחנו נדבר על זה, הפעולה האחרונה שהוא יתבצע זה להגדיל או להקטין את המונה. ואז הוא חוזר חזרה לשורת הפור ובודק את תנאי הביצוע. אם תנאי הביצוע תקף, זאת אומרת הוא נותן תשובה true, אז הוא עוד פעם יבצע את גוף הלולאה, בסוף גוף הלולאה יגדיל או יקטין את המשתנה, שוב פעם יחזור חזרה למעלה ושוב פעם יבדוק את תנאי הביצוע. גוף הלולאה זה בעצם כל הפקודות שאותם אני רוצה לבצע מספר פעמים, ושהן משתנות בהתאם למונה. זאת אומרת, בתוך הפקודות יש שימוש במונה של הלולאה. אז בואו נסתכל על דוגמה. יש לנו כאן את השורה הזו, שכתוב כאן for, כמו שראינו, סוגריים עגולים, int x. זאת אומרת, המונה שלי נקרא לו x, והוא מסוג integer. והוא מתחיל בערך 0. זאת אומרת, הפעם הראשונה שהלולאה תרוץ, ה-x יהיה 0. מה תנאי העצירה? תנאי העצירה x קטן מ-100. זאת אומרת, כל עוד שאני מריץ את הלולאה וה-x משתנה, כל עוד הוא קטן מ-100, הלולאה תרוץ עוד פעם. ברגע שהוא יהיה שווה ל-100 או גדול מ-100, הוא יעצור. ותנאי הקידום, הסימון הזה פלוס פלוס, זה איזשהו סימון מיוחד שאומר, תיקח את הערך של x ותגדיל אותו ב-1. אוקיי? אם היה לי פה למשל מינוס מינוס, זה היה, תיקח את הערך של x, תקטין אותו ב-1.
מזכיר לכם, ההגדלה והקטנה מתבצעת רק אחרי שכל הפקודות בתוך גוף הלולאה בוצעו. והנה יש לי פה את הסוגריים המסולסלים, ובתוך גוף הלולאה יש לי כרגע רק פקודה אחת, printlan x. אז בפעם הראשונה הוא ידפיס 0, ואז יגדיל את x, ו-x יהיה 1. ואז הוא חוזר פה ללולאה, והוא בודק, האם x קטן מ-100? כן. אז הוא הולך, מדפיס 1. שוב פעם מגדיל את ה-x ב-1, חוזר לפה, הוא מגיע עם x שווה 2, הוא בודק, האם x קטן מ-100? כן. שוב מדפיס את, את x ערך שלו 2 ומגדיל אותו, וככה הוא ממשיך הלאה עד שהוא יגיע ל-99. הוא ידפיס את 99 ואז הוא יגדיל את ה-x ב-1, x יהיה שווה 100, הוא יחזור לשורה פה ואז x לא קטן מ-100. ואז התנאי לא מתקיים, הוא מחזיר לי false. אז מה שקורה, התוכנית מדלגת לשורה הבאה אחרי הסוגריים המסולסלים שסוגרים את הלולאה, וממשיכה הלאה. אז אמרנו, זה ההתחול, אנחנו התחלנו מ-0, התנאי x קטן מ-100, הקידום פלוס פלוס אומר קידום ב-1, אם אני רוצה למשל לקדם אותו ב-3, אז אני אכתוב x פלוס שווה 3. ואם אני רוצה להקטין אותו ב-5, אני אכתוב x מינוס שווה 5, אוקיי? פה יש לנו מספר דוגמאות של שורות איך כותבים for, כאשר אין פה שום פקודות בלולה. אז יש לנו, הגדרנו משתנה i שהוא integer והוא מתחיל מ-0, ואני אומר, כל עוד i קטן מ-5, i++, תגדיל אותו ב-1. זה אומר שהלולה תרוץ עם ערכים של i 0, 1, 2, 3, 4. ברגע שה-i יהיה שווה 4 והוא יחזור לפה, הוא יחזור עם 5, התנאי לא יתקיים והוא עוצר. פה למשל, הדוגמה השנייה זה לולאה שמונה בירידה מ-100, כן? הגדרנו פה את המשתנה i 100, כל עוד i גדול מ-20, i מינוס מינוס. זאת אומרת, הוא מתחיל 100, 99, 98 וכו' וכו'. ברגע שהוא יגיע ל-21, אחר כך הוא יקטין את i עוד פעם, הוא יגיע ל-20 ואז התנאי לא יתקיים והוא יעצור. שימו לב, גם בדוגמה הקודמת וגם בדוגמה הזו, הספירה במקרה של תנאי כזה של קטן וגדול היא תמיד בהבדל של 1. זאת אומרת, פה ספרתי עד 4 שהתנאי היה לי עד 5, ופה מניתי עד 21 שהתנאי היה לי 20. אם נסתכל למשל בדוגמה השלישית, פה אתם רואים הוא מגדיל את i בקפיצות של 2, זאת אומרת הוא מתחיל מ-0, 0, 2, 4, 6, כל עוד i קטן מ-80. הגענו ל-78, אוקיי? ואז i גדל ב-2, הוא נהיה 80, התנאי לא מתקיים, יצאנו מהלולאה. ובדוגמה הרביעית אנחנו מונים מ-50 כלפי מטה בירידות של 5 עד ש-i גדול או שווה 0. אוקיי, פה יש לנו תנאי קצת יותר מורכב, גדול או שווה 0. זה אומר שאני סופר 50, 45, 40 וכו' וכו'. הגעתי ל-i שווה 5, עדיין זה מתקיים. ביצעתי את מה שביצעתי, הקטנתי את i ב-5, עכשיו זה 0. בגלל שהתנאי הוא i גדול או שווה 0, אז גם את 0 אני אבצע, והבא בתור יהיה i שווה מינוס 5, פה הוא יעצור. וימשיך הלאה אל השורות הבאות אחרי הלולאה. והדוגמה האחרונה היא עוד יותר מורכבת, יש לנו פה איזושהי שורת קוד, שבעצם אומרת, תיקח את i מ-2 כל עוד הוא קטן מ-100, אבל כל שלב של הלולאה תכפיל את הערך של i ב-1.5. מה הכוונה? אני מתחיל ב-2, בפעם הראשונה הערך 2. סיימתי את הלולה, מה אני צריך לעשות? אני לוקח את הערך של i2, מכפיל אותו ב-1.5, מקבל 3, שם אותו פה בתוך 2. עכשיו הערך 3. בפעם הבאה אני מגיע עם 3, אני מכפיל אותו ב-1.5, אני מקבל 4.5. אבל i הוא אינטג'ר. אז לכן הוא מעגל לי את ה-i כלפי מטה, ואז אני מקבל פה 4. ובלולאה הבאה אני מגיע עם 4, 4 כפול 1.5 זה 6,
אז הנה יש לי 6. וכשהמונה הגיע ל-6, הוא חוזר שוב פעם, ושוב פעם הוא מוכפל ב-1.5, ואז הוא מגיע ל-9, וכן הלאה וכן הלאה, הוא ממשיך, עד שהוא מגיע ל-94, שזה מכפלה, אם תחלקו ב-1.5 תדעו מה המספר הקודם, ופה זה נעצר. למידע נוסף לגבי אפשרויות הגדלה והקטנה של המונה, אפשר להיכנס לקישור הזה באתר של ארדואינו, וללמוד על אפשרויות נוספות ודוגמאות. עכשיו בואו נחזור לעניין שלנו, שאנחנו רוצים לראות איך אנחנו משתמשים בלולאת פור, כדי לקצר את זה. אז חדי העין מבניכם כבר הבחינו שמספר הפין שמתחלף פה הוא יהיה המונה בלולאה שלנו. ואז אנחנו עוברים לדבר הזה. אנחנו נגדיר את המונה בשם פי, הגדרנו אותו בחוץ, מחוץ לסטאפ, ואז בפקודת סטאפ אני עושה לולאה על פי מערך 8, כל עוד הוא קטן מ-12 ומגדיל אותו ב-1, ובתוך הסוגריים המסולסלים אני מבצע את פקודת פין מוד, כאשר המשתנה פי מופיע לי פה בתוך הסוגריים, ואז מה שיקרה, הלולאה תתחיל. בהתחלה יהיה פי שווה 8, אז הוא יבצע את פקודת פין מוד 8 פסיק אאוטפוט. הוא יגדיל את זה ב-1, יגיע ל-9, הוא יעשה שוב פעם את פקודת פין מוד, הפעם עם 9 פסיק אאוטפוט, וככה 10 ו-11. אחרי שהוא יעשה את 11, הוא יגדל ל-12, ואז התנאי לא מתקיים, ואז הוא יגיע לסוגריים המסולסלים פה, וימשיך ב-void setup, או יעבור ללופ. הנה זה ההסבר פה מה שדיברנו כרגע, וזה מה שקורה. זאת אומרת, בפעם הראשונה הוא 8, 8 קטן מ-12, אז הוא מגדיל אותו ב-1. פעם השנייה הוא 9, 9 קטן מ-12, הוא מגדיל אותו ב-1. וכן הלאה, בפעם החמישית 12 כבר לא קטן מ-12, ואז הוא מסיים את הלולאה. בואו נראה מה אפשר לעשות בתוך הלופ. בתוך הלופ יש לנו פה 4 קבוצות של 3 שורות, ובכל שלישייה כזו יש לי פעמיים digital write, כאשר מספר הפין הוא משתנה. אז אנחנו נעשה אותו דבר כמו שעשינו בסטאפ. בואו נראה. אז במקום הקטע הזה, אנחנו עכשיו נגדיר פה בתוך לופ, for p שווה 8, כל עוד הוא קטן מ-12, נגדיל אותו, ואז הנה שלושת השורות, digital write p פסיק high, delay, digital write p פסיק low, זאת אומרת אני מתחיל ב-8, 8 קטן מ-12, אני מבצע את שלושת השורות, מגדיל את המונה ב-1, חוזר לפה, 9, 9 קטן מ-12, אני שוב פעם מבצע, הפעם digital write יהיה על פין 9, מבצע את זה, מגדיל את המונה עוד פעם, וככה אני מגדיל 10 ו-11, כשאני מגדיל ל-12, כשהוא חוזר לפה, התנאי לא מתקיים, ואז הוא יוצא מהלולאה של הפור, וממשיך את יתר התוכנית של הלופ. ואז התוכנית הסופית שאנחנו מקבלים נראית ככה, הרבה יותר קצרה. הסטאפ מתקצר ללולאת לופ, לולאת פור כזו, והלופ מתקצר ללולאת פור כזו, לעומת התוכנית הארוכה המקורית שהייתה לנו. עכשיו בואו נראה, אנחנו רוצים עכשיו לשנות את התוכנית שלנו, כדי שסדר הדלקת הנורות יהיה כמו שאנחנו רואים פה למעלה. אתם רואים, הנורות קודם כל נדלקות אחת אחרי השנייה מימין ושמאל, כשמגיעים לנורה האחרונה השמאלית ביותר, חוזרים ימינה, זאת אומרת הלוך ושוב. אז איך אנחנו נגרום לדבר הזה לקרות? אז כדי לגרום לדבר הזה לקרות, בלולאת הלופ, אחרי שעשינו את הנורות שנדלקות מימין לשמאל, אני אוסיף עכשיו לולאה נוספת, שוב פעם על פי, רק הפעם היא מתחילה מ-11, בתנאי העצירה גדול מ-7, ואני מקטין את המונה כל פעם ב-1. ואז באותו אופן אני מקבל פה את האפקט של הדלקה וכיבוי של הנורות משמאל לימין, מפין 11 לכיוון פין 8. והנה שתי הדוגמאות, שני התוכניות להשוואה
עם ובלי for statement. זה הדוגמה בלי, אתם רואים pin mode 11, ואז מדליק ומחבא, מדליק ומחבא, מדליק ומחבא. זה כאילו תוכנית של הבהוב חמש פעמים של הנורה, שמחוברת לפין 11. ואותה תוכנית של היבוב חמש פעמים של הנורה, תראו איך היא מתקצרת כשאני משתמש בפור. אז זהו, הגענו פה לתרגיל. בתרגיל אתם נדרשים לכתוב תוכנית, את התוכנית שדיברנו עליה, בעזרת לולאת לופ, להריץ לבדיקה. ואז להוסיף הדפסות לסיריאל מוניטור של הערך current pin, שהוא המונה של הלולאה. אחר כך להוסיף, זה בסטה, בלופ גם כן להוסיף הדפסות לסיריאל מוניטור של הקרנט פין. אחרי שראיתם בסיריאל מוניטור איך הערך של המונה משתנה בהתאם למה שהגדרתם, תשנו את התוכנית ככה שהיא תדליק ותחבר רק נורות שמספרם זוגי, ולחלופין רק נורות שמספרם אי-זוגי, ובסוף תעשו את התוכנית ככה שהיא תתחיל מהפין הכי גבוה ותרד בהדרגה לפין הכי נמוך. זה המשימות שלכם להיום. יש פה איזשהו רמז, יש לכם פה את הפעולות האלה שדיברנו עליהן, היה שם קישור ל-Compound Increment, תיכנסו שם, תראו, זה בדיוק האתר שנמצא שם. שיהיה בהצלחה. אז מה שראינו בסרט היום, ראינו שלולאת פור מאפשרת לנו לחזור על קטע קוד מספר פעמים לפי מונה שמשתנה תוך כדי הרצת הלולאה, ולקבוע את מספר הפעמים שהלולאה חוזרת על עצמה לפי תנאי עצירה. את המונה אפשר להגדיל או להקטין בכל מיני אופנים שונים שראינו, וראינו שאפשר להשתמש גם בלולאה בתוך לולאה כדי לקבל שינוי בשני מימדים, וגם או בסטאפ או בלופ או במקומות אחרים. זה הכל.